Thank you.
דברים חשובים. אחד, ליובל אופן, מזל טוב לבר מצווה חמוד, ומזל טוב גדול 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 לאמי פדידה. כולנו אוהבים אותו, ובמיוחד מזל טוב גדול מענת, מנהלת הקבוצה, מהממת, מליאבי, ומכל הוועדים, אוהבים אותה עמי, רק בריאות. בוקר אנחנו מזכירים לכם השמה למשחק באילת, עכשיו מול שער התא הכבוד. תודה רבה. ילדים יקרים, עמותת ילד הירות בשיתוף הנהלת המועדון שמה לה למטרה את הרעיון של חיבור הקהילה למועדון. העונה בחרנו לאמץ בחיקנו את חניכי אגודת אקים סניף כפר סבא. אנו גאים לארח היום את חניך אקים רועי מגדל, בן 28, סובל ממוגבלות שכלית התפתחותית וכתוצאה מכך סיבוכים שונים בלידה. חרף מוגבלותו, רועי מאוד מאוד חברותי, מצטיין ברכיבה על סוסים, אוהב שייט, רכיבה על אופניים, באולינג, כדורסל, הצגות וקולנוע. בקיצור, רועי אוהב את החיים. אנו שמחים וגאים להזמין את רועי לכאן הדשא לקבל משותף מחולצת המועדון. רועי, בבקשה, בוא נעשה לו כפיים! תודה רבה לעמותת הלב הירוק, להנהלת המועדון, לכל מי שקשור בפרויקט המדהים הזה. בואו נעשה רעש של רועי עוד פעם! כמו כן אנחנו מזכירים, העישון בתחום האצטדיון אסור מלבד למקומות המושרים ביציע העליון. אנא הימנעו מכנסות מיותרים. תודה רבה, הנהלת המועדון. התחרות הופיע כאן למעלה, לא רואה שום כלום. אין פה כלום, כאן למעלה, כן. פלורסן, תחרות פלורסן. עכשיו במחצית, שימו לב, תחרות פנדלים של שלושת האוהדים שענו נכונה על קריאת הפייסבוק של הלב הירוק שפורסמה אתמול. מי השחקן שכבש צמד שערים לפועל טבריה? אנחנו יודעים, עמי צחובל. האוהדים אלעד, אבירם, אריאל, סוריה ופז ארמנו. התחרות הזאת היא עוד פרי שיתוף פעולה בין המועדון לעמותת הלב הירוק,
אנחנו מברכים, או, איזה שער. שער גדול. אדיר מתעלה למיטה, אדיר רץ, אוו, זה שער, נשאר את הסון, השער לא מצליח למנוע לאדיאל. זה אדיר? הוא רץ, פועל, אוו, יש לו את זה, מי כאן? עדיאל, עד יבא יש לפירמה, הוא רץ בועל, אוי, זה יאל. הוא יעשה רעש, הוא יעשה רעש לבועקים, תודה רבה לעמותה, המנצח הגדול, פז יבא, נכון? פז. פאדר, בואי נעשה לו רעש! חוזר ארוך טווח בעונה נמצאים חסרי תקדים בפלייאוף, כולם מוזמנים.
בן יוגר, אנחנו מבקשים, תגיע לאיגי שמחכה לך ליד השער בין הקיום לבין היציע של הפועל כפר סבא ותא הכבוד. תודה. Thank you.